משונות הן הדרכים להזכיר לי שאתה קיים. בצד הימני שלי כולו שלך. התיידדתי עם החושך. הוא כבר לא מרתיע אותי. מישהו פעם אמר לי שאני לא יודעת לנשום. מעניין. לא נולדים עם זה? זה עוד משהו שצריך ללמוד? ואם כך, אז איך נשמתי עד עכשיו? אתמול חזרתי לאכול שוקולד. להמתיק קצת את הרגע. אני לא מתכוונת להגזים עם זה. בסוף זה יעלה לי בבריאות. לא רציתי להיכנע ללחץ. נלחמתי בו. התעמתתי איתו. ובסוף, התמסרתי. לא הייתה לי ברירה. השבוע היה אביך מדי. זה השפיע אוטומטית על מצב הרוח שלי. פרט לי כמה תוכניות. טוב, אולי צריך להשאיר מקום לספונטניות. כשאני מצלמת, אני עוצמת את העין שמאל. העין ימין מתאמצת והווריד מתחיל לקפוץ. כל כך ילדותי מצידו. באותו רגע בא לי לתפוס את העין ימין ולזרוק אותה הכי רחוק שאפשר. וודי אלן פעם אמר, אם אתה רוצה שאילום יצחק, ספר לו מה התוכניות שלך. אז אני אסביר לכם את המעט שידוע על התופעה, אם נאמר זה המוח. אז כאשר מתרחשת תופעה, יש זרמים חשמליים בכיוון הזה במוח, שגורמים בתורם ליצירות של כלי דם. היצירות הזאת של הכלי דם גורמת עכשיו לתחושה ידועה שנקראת אורה, של טשטוש ראייה וטשטוש שמיעה, עוד הרבה לפני שמגיע כאב. בשלב השני, כלי הדם מוצרים גורמים להיווצרות של דלקת. הדלקת המקומית גורמת להרחבה של כלי דם אחרים, וכלי הדם האחרים האלה בתורם גורמים ללחיצה על עצבים שנמצאים בצד החיצוני של הגולגולת. וזה בעצם מה שגורם לכאב שאותו חשים אנשים אשר חווים את התופעה. אני חייבת לכם וידוי. אתם תחליטו אם הוא קטן או גדול. תקף אותי התקף מגרנה באמצע הצילומים לסרט אחר. השתתקתי. לא ויתרתי לה. עשיתי סרט לכבודה. מסתבר שעם השנים היא הפכה להיות חלק ממני. התרגלתי לקחת אותה תמיד בחשבון. כמו איזה קרוב משפחה שבא לבקר לעתים קרובות מדי.